להיכנס עמו מעיון לעיון עד שנכנס בעיון דק מאוד עד שרוצה להטיל פגם חס ושלום בשורש הרצון ולכפור שם חס ושלום, כאילו אין רצון כלל חס ושלום. ואת רבי נחמן בסוף התורה הזאת תיאר מצב שבו זה לא רק מאבק בין הכופר לבין הצדיק, לפעמים הכופר נכנס בתוך הצדיק, או בתוך, הוא לא מדבר פה על הצדיק, בתוך החכם שבקדושה. זאת אומרת שמתבונן על החיים דרך המשקפיים של הנס, דרך המשקפיים של ההשגחה האלוקית, ולא המשקפיים של הטבע והסיבתיות. והוא עצמו נכנס למסע ומתן. עכשיו, מה זה שרבי נחמן אומר שלפעמים המצח נחש הזה נכנס לתוך החכם שבקדושה? זאת אומרת, זה לבוא ולהגיד שזה לא תמיד, זו אמירה מאוד קיומית של רבי נחמן. מאוד קל להציג את זה, מלחמת בני האור בבני החושך. זאת אומרת, יש את הרעים ויש את הטובים. שם, כן, באקדמיה נגיד, כאילו לצורך העניין, שם המבט הוא מבט של טבע, של סיבתיות, של היעדר אלוקים, כן? ובישיבה זה קדושה. ונחמן אומר, זה יותר מורכב. למה זה יותר מורכב? כי לפעמים המצח נחש נכנס בעיון דק מאוד, גם בתוך הקדושה, גם בתוך ה... כל אדם מוצא את עצמו עם הספקות האלה, עם השאלות האלה. למה? אני צריך למה, כי להסביר למה, כי הכפירה שרבי נחמן מדבר עליה, וזה אני רוצה כאילו להגיד ברמה הקיומית, זה נראה לי נכון. הכפירה שרבי נחמן מדבר עליה בתורה הזאת היא לא כפירה של עבודה זרה, ולא כפירה של אין אלוקים. היא כפירה במשהו שבמבט עין, כולנו חיים ככה. אני לא בטוח ב-100% במה שאני אומר, אבל אני יודעתי רבי נחמן חשב שגם הכפירה הזאת, איך שהוא מבין אותה, נראה לי, אני אומר את זה בזהירות רבה, נדמה לי שהוא חשב שהיא גם נכנסה בהרבה מהוגי ימי הביניים, כולל הרמב״ם. זאת אומרת, ההבנה הזאת שיש סיבתיות, שיש טבע, היא הבנה שהיא טבעית, היא גם לא נתפסת בהכרח ככפירה, והיא הסכנה הגדולה ביותר, והיא נכנסת גם לחכם שבקדושה. בסדר? עכשיו בואו נראה, נתקדם הלאה וזה יחדד לנו קצת יותר. ח', אנחנו בפסקה ח'. ודע שזה המצח הנחש, יניקתו מזקני הדור, ממעריכי ימים שבדור, כשאין בהם שלמות. מזה יונק מצח הנחש הנעל, כי זקן זה קנה חוכמה, כמו שאומרת הגמרא בקידושי. צריך האדם כל מה שמזקין, כל מה שנתוסף ובא לו יום מימי חייו, להוסיף בכל יום ויום שבא אחר כך תוספות אור קדושה ודעת. כמו שאמרו רבותינו ז"ל, זקני תלמידי חכמים כל זמן שמזקינים דעתן מתיישבת עליהן, כי צריכים בכל יום ויום שבא אחר כך להוסיף בו קדושה ודעת. כמו שכתוב, ויקרא אלוהים לאור יום, שכל יום צריך שיעיר ביותר כנ"ל. אבל כשהזקנים המאריך ימים שבדור פוגמים את ימיהם והן מוסיפים אור קדושה ודעת בכל יום ויום, מזה יונק מצח הנחש חוכמת הטבע הנעל. כי מנפילת הימים של הזקנים אשר אין דעתם מתיישבת כנ"ל מפגם הדעת הזה של אלו הזקנים, יונק מצח הנחש שהוא חוכמת הטבע. הוא מתגבר חס ושלום דעת חוכמת הטבע שכופרים ברצון על ידי נפילת הדעת והימים שנופלים מהזקנים המאריכי ימים שאינם כראוי כנ"ל. וזהו בחינת קצר ימים, סבר רוגז. היינו שתי הבחינות הנ"ל. קצר ימים זה בחינת הזקנים שאינם כראוי, שהם מוסיפים קדושה ודעת בכל יום. שזהו עיקר הזקנה ואריכות ימים כנ"ל. שהזקנים פוגמים את ימיהם ואין מאריכים את ימיהם בקדושה ודעת כנ"ל, זה בחינת קצר ימים. ומזה יונק מצח הנחש שהוא הפך מצח הראשון, וזהו סבר רוגז, הפך הרצון כנ"ל. אבל כשהזקנים כראוי, בחינת זקן, זה קנה חוכמה וכולי כנ"ל, על ידי זה מתגבר התגלות הרצון, בבחינת זקן ונשוא פנים, שעל ידי זקן שבקדושה מתגבר הרצון, שהוא בחינת נשוא פנים, כי נשיאת פנים הוא בחינת רצון. כמו שאמר אלישע ליהורם, לולי פני יהושפט אני נושא, אם אביט אליך ואם אראך. שאלישע לא היה לו שום רצון ליהורם, רק על ידי נשיאת פנים של יהושפט. על ידי זה נתרצה אליו. נמצא שנשיאות פנים הוא בחינת רצון, וזה בחינת זקן ונשוא פנים כנעל. טוב, איך עושה רבי נחמן את הקישור בין הזקנים שמאריכים ימים ולא מוסיפים אור וקדושה ודעת בכל יום, לבין הענקת כוח למצח נחש שהוא הטבע, שהוא הסיבתיות? מה אתם אומרים? מה הקשר? זה נראה קצת מופך הקשר. זאת אומרת, עוד פעם נסביר מה אומר, כי לפני שנסביר, רק נתאר. רבי נחמן אומר, מאיפה המצח נחש? כבר הקוד הזה צריך להיות לנו ברור, כן? בתורה הזאת. מצח נחש זה חוכמת הטבע. זה אמירה שהכל טבע, הכל סיבתי, דבר גורם לדבר, לא צריך את הקדוש ברוך הוא, הכל טבע. וזה אסכולה, זו תפיסת עולם,
שהולכת וחודרת, שנמצאת בתוך המציאות, שמאיימת. והיא יונקת את הכוח שלה מהזקנים, וגם אותם זקנים שהם תלמידי חכמים שבדור, שלא מוסיפים אור ודעת וקדושה בכל יום. למה הוא יונק את זה מהם? מה הקשר? מה הקשר בין הצורך להוסיף דעת וקדושה לזקנים בכל יום? וגם למה? מה המשמעות של הדבר? לבין חוכמת הטבע, מה אתם אומרים? מה הקשר? כי הם אלה דווקא שנפגשים הכי הרבה כאילו עם הטבע. למה? כאילו, הטבע זה הנורמל כאילו. כן. הם מסמנים כאילו את ה... כאילו, אתה צריך את האור כאילו כדי לעלות ממנו. הם מסמנים, הזקנים מסמנים את הטבע, את הנורמליות. כאילו את ההמשך, את ההמשכיות כאילו את הטבע. את ההמשכיות, בגלל... נכון, זאת אומרת, אתה אומר, מהי הזקנה? הזקנה היא... איזה סיבתיות אחת גדולה, זאת אומרת, אדם שהוא זקן, אז הוא התגלגל הרבה מאוד שנים, הרבה מאוד שנות חיים ואירועים ומאורעות, שמפרספקטיבה כזאת, זה נראה באמת עולם כמנהגו נוהג כזה, נכון? משהו כזה. אז מה עוד? מה אתם אומרים, מה עוד? אתם מציעים? באמת בוא נלך עם זה רגע, איך נראה אדם זקן שלא מוסיף אור קדושה ודעת בכל יום? איך, לא פיזית, איך הוא נראה, מנטלית, איך נראה אדם כזה? טוב, אתם כולכם צעירים, אז אתם פחות יודע, אבל מה... שנכנע לטבע. אדם שנכנע לטבע. כן, דווקא זה מתחבר עם אנשים, דווקא עם אדם כן זקן, אבל... שבן אדם שהוא חי את החיים שלו, כאילו, שהוא... איזה, שהוא מתקדם והוא לא, הוא לא מוסיף עוד, זאת אומרת שהוא לא מחדש. כן. שהוא לא משתנה, שהוא לא קונה דברים חדשים. כן. לא קונה לקנות דברים חוכמה, כאילו. כן. אז זה אדם שהוא כאילו מתנהל בסביבה שמאפש... כאילו, איפה שאני נמצא שם אני מתנהל, אני לא... כן. אני מתנהל על פי הטבע, כאילו, אני לא... אני נותן לחיים לנהל אותי, ואני לא קונה דברים חדשים, אני לא מתחדש. כן, כן. נכון, אני חושב שזה... שזה באמת איזו התבוננות נכונה. קודם כל, זה קצת קשור לנושא שהיה של השבת, כן? על להישאר צעיר לנצח, כן? להישאר נער לנצח. שבאמת יש איזה צד מסוים שהזקנה מאוד מאיימת על רבי נחמן. רבי נחמן כותב שהזקנה היא שכחה גם. זאת אומרת, לא רק בגלל אלצהיימר ששוכחים, אלא גם בגלל שבאמת הזקנה זה כאילו... לחיות עם השגרה, יום רודף יום. אני חי היום בגלל שהיום הזה בא אחרי אתמול, ומחר בא אחרי היום. זאת אומרת, אדם נכנס למין קצב חיים כזה. תחשבו, כשאתם צעירים, אתם, אנחנו, אני מקווה, אני רוצה גם להכניס את עצמי, כן? אבל אנחנו שואלים את עצמנו, אני אומר, אתם, כי אצלכם אפילו זה עוד יותר קיצוני, כן? זאת אומרת, מה אני אעשה מחר? שום דבר לא ברור מאליו. זאת אומרת, המחשבה מה אני אעשה כשאני אהיה גדול, מחשבה מה אני אעשה בעוד שנה, אני אלך לצבא, אני אלך לזה, אני לא אלך לזה, אני אלך לפה, אני אחזור לישיבה, אני אעשה ככה, אחר כך אני אלך ללמוד, אני אלך ללמוד את המקצוע הזה, אלך ללמוד את המקצוע הזה, אני אתחתן עם זאת, אני לא אתחתן עם זאת, אני אגור פה, אני לא אגור פה, אני אעבוד בזה, אני לא אעבוד בזה. תחשבו כמה שאלות של הכרעה בשנים הקרובות האלה, בעזרת השם, אתם נצרכים. עכשיו, אדם שהוא בן 70, יצא לפנסיה, כמה שאלות הכרעה יש לו ביום כשהוא קם בבוקר. זאת אומרת, ואז אפשר לחיות מכוח האנרציה. זאת אומרת, אתם, אם בחור בגילכם, אני מקווה שגם בגילי חי מכוח האנרציה, זה נתפס כבעיה, נתפס כלא נורמלי. זאת אומרת, תפוס את החיים שלך בידיים, תחליט, תשלוט, תבחר. אדם זקן, הנורמלי שהוא יחיה מכוח האנרציה. זאת אומרת, רבי נחמן אומר, זה משימה לא פשוטה. אדם, גם שהוא אדם מבוגר, להוסיף בכל יום דעת וקדושה והתחדשות, ולהגיד מה אני רוצה, וללמוד דברים חדשים, וכן, שיאריך ימים ושנים, אבי, שהוא בן 76, הוא אמר לי לפני כמה חודשים, שהוא החליט להיכנס עכשיו ברצינות לרבי נחמן, ללמוד רבי נחמן. הוא אף פעם לא למד רבי נחמן, הגיע הזמן, תראו, אני כבר שנים מנסה לעבוד על זה, לא הצלחתי, אבל סוף סוף. הוא רוצה, והתחיל לקרוא, עכשיו כמה, כאילו, ספרים על וכו'. עכשיו אני, בעיניי זה מפעים, כאילו, נכון, זה בדרך כלל,
משפט, אני רוצה להיכנס עכשיו לרבי נחמן, זה בדרך כלל משפט של בחור בשיעור ב', הוא אומר, הרב, לא למדתי עדיין רבי נחמן, התעסקתי רק בזה, או בשיעור ד', אני רוצה להיכנס בזה. עכשיו אדם, כאילו בגיל 76, מרגיש שהוא רוצה להתחדש, בדעת, ולא משנה, בעבודת השם, וזה, אני מניח שהוא כבר לא ייסע לאומן בראש השנה, אבל בסדר, לא משנה, זאת אומרת, גם אני לא נסע לאומן בראש השנה, אבל יש צד, יש פה התחדשות, יש פה תנועה, ורבי נחמן מאוד מפחד מהזקנה, מהאנרציה, ואיך זה קשור באמת לסיפור שלנו, לטבע ולנס, למצח נחש? כי אם תחשבו רגע טוב, בעצם מה שאומר את התפיסה של הטבע, זה שהעולם והקדוש ברוך הוא נמצאים בתהליך ארוך של הזדקנות. נכון? למה? כי כשהיה הקדוש ברוך הוא צעיר, כביכול, אז הוא ברא את העולם. הוא החליט, מה נברא היום? היום אני אברא את הים, היום אני אברא את המים, היום אני אברא את היבשה, היום אני אברא את הזה. כאילו, מלא החלטות, מלא זה, עשה את זה בשישה ימים, שיא הקריירה שלו הייתה שישה ימים, ואז, אחרי השישה ימים האלה, הוא יצא לפנסיה. ומאותו רגע, עולם כמנהגו נוהג טבע. דבר עודף דבר. כן? זו המציאות, זה בעצם מה שאומרים חכמי הטבע. העולם הוא תהליך של, העולם כולו נמצא בתהליך של הזדקנות. עכשיו, מה אומר רבי נחמן? מה נמצאת כנגד תפיסת הטבע, תפיסת האמונה, תפיסת הנס? המחדש בכל יום תמיד מעשה בראשית. לא, כל בוקר הקדוש ברוך הוא קם, למרות שהוא כבר בן 5,775, שזה גיל די מכובד. ואף על פי כן, הוא קם בבוקר, כמו ילד צעיר, בשנתו הראשונה, שהוא יוצא לעולם, והוא שואל את עצמו, להזריח את השמש או לא להזריח את השמש? יאללה, בוא נזריח את השמש היום. יקרה היום משהו חדש, אני צריך להגיב עליו, או לא יקרה משהו חדש. זאת אומרת, התפיסה שאומרת, תפיסה הרמב"מיסטית ותפיסות אחרות שאומרות שהקדוש ברוך הוא כבר בששת ימי בראשית, גם הנס שעתיד להתרחש למישהו מאיתנו היום, זה לא שעכשיו הקדוש ברוך הוא יתערב, זה מששת ימי בראשית נמצא. מה זה אומר התפיסה הזאת? רבי נחמן רואה בתפיסה הזאת תפיסת הזדקנות, שזה אומר בעצם שכאילו, די, העולם רדום כבר, נרדם, אין הכרעות, אין התחדשות. אין תנועה, אין חדש, הכל ישן, הכל זקן. רבי נחמן אומר, זו תפיסה שהיא ההפך מתפיסת האמונה. ואני חושב שזה הזיקה, זאת אומרת שרבי נחמן אומר שמצח הנחש יונק את הכוח מאותם זקנים שהם מזדקנים. ההזדקנות היא הטבע. זה באמת הטבע, באופן טבעי, אדם מזדקן, אדם, להישאר חדש, להישאר רענן, זה בניגוד לטבע. זוכר את... מורי ורבי, רב עמיטל, זכר צדיק לברכה, שהוא היה אומר שביום שהוא יחשוב שהוא כבר לא יכול להשתנות, אין לו מה לחפש פה על פני העולם. זאת אומרת, כי באמת המחשבה שאני יכול להשתנות, שיש שינוי, היא מחשבה חיה. עכשיו, זה כל כך יפה, אפילו המושג הזה עכשיו עולה לי תוך כדי, שסמל הטבע, סמל הפילוסופיה, אומרת שאי אפשר להגיד על הקדוש ברוך הוא שהוא משתנה. זה, נכון? זה רע להגיד על הקדוש ברוך הוא שהוא משתנה. רבי נחמן אומר, לא. עכשיו, נכון שזה איזושהי החלת התפיסה האנושית על האלוקות, אבל בכל זאת רבי נחמן כן ככה תופס גם את האלוקות. הוא אומר, אלוקות שהיא לא משתנה, היא אלוקות לא רלוונטית, היא אלוקות מזדקנת. זה אלוקות בפנסיה שלא משפיעה על העולם. ואני מאמין באלוקים שכל יום בוחר מחדש, שכל יום משתנה, שעכשיו הוא עוקב אחרי הצעדים שלי פה בחוץ, ואם אני זקוק לנס ואני אהיה ראוי לנס, הוא יעשה לי נס עכשיו. מחדש, בכל יום תמיד מעשה בראשית. כן. לא, אני כאילו, אני אכניס את התפיסה השנייה קצת. המקום, טוב, גם זה קשור לשבת, אבל המקום של ההתנהלות היומיומית, אין ספק שהוא הקבוע, או אין ספק שהוא שולט בעולם. אני צריך לחפש טוב בשביל לראות את הדברים, את החדירות אור של הקדוש ברוך הוא לעולם הזה. השאלה היא... איך עושים את זה, והאם זה לא כאילו שאני כופה את עצמי על הקדוש ברוך הוא, הנה זה, כאילו זה היה הקדוש ברוך הוא, כל מיני דברים שאני ממציא ואומר שהם, שזה היה, לא, ולפעמים זה כאילו ההתנהלות היומית שלא רואים, כאילו מצד אחד איך חיים ככה, ומצד שני אולי אני סתם... איך לא נגררים עם זה כאילו? כן, ואיך לא, ואיך גם לא אומרים דברים שהם לא נכון, כי אני יכול להגיד עכשיו על כל דבר זה הקדוש ברוך הוא, לפעמים זה גם מסוכן, ודעש זה הקדוש, כאילו, הכל כאילו אני יכול, לא יודע. כן. קודם כל, אני נוהג לומר שכשבשיעור של רבי נחמן, שמישהו אומר,
תשמע, מה שרבי נחמן אומר פה זה מסוכן, אז אני אומר לו שזה אומר שהוא הבין אותו. נכון. זאת אומרת, באמת יש סכנה, כן, בתפיסה הזאת. קודם כל בוא נדבר על שני השלבים ששאלת. זאת אומרת, השלב הראשון זה איך אני עושה את זה, ושלב שני, אם זה גם לא מסוכן. זאת אומרת, אם זה שתי שאלות שונות. נשאלת, תכנס כאילו לשאלה הראשונה. זאת אומרת, איך אני עושה את זה? קודם כל, רבי נחמן מדבר, אני חושב, על הדבר הראשון, הבסיסי, האמונה. האמונה שהקדוש ברוך הוא כאן ועכשיו, משגיח ועיניו פה, הוא נמצא. וזה קודם כל, זה תפיסת היסוד שצריכה להיות, שצריך לומר שפעמים רבות אנחנו לא חיים ככה. זאת אומרת, אנחנו לא חיים ככה כי התפיסה היותר מושכת, כולנו מזדקנים, היא תפיסת הטבע. זאת אומרת, בוא ניקח דבר יותר טריוויאלי שאני חושב שכולם יסכימו. בסדר? כולנו עד היום, ברוך השם, ובעזרת השם שזה ימשיך ככה, כל בוקר, לא משנה באיזה שעה, אבל כל בוקר התעוררנו. נכון? זאת אומרת, זה קרה לכולנו עד היום. לא פספסנו יום לדעתי, שאולי במקרה, כאילו, אתה יודע, יש סיפורים על לישון 16-18 שעות אחרי איזה מחנה או אחרי איזה מסע בצבא, אבל בעיקרון, כל בוקר אנחנו קמים. עכשיו, למה זה גורם לנו? גורם לנו זה שכשאנחנו קמים בבוקר, מחר, זאת אומרת, בוא נגיד ככה, אז קודם כל זה הופך להיות ברור מאליו, נכון? אתמול בערב שלחתי לך שיעור, אס-אמס, שהיום בבוקר התקיים שיעור. איזה חוצפה זאת? אם אני לא טועה, צריך לבדוק את האס-אמס, לדעתי אפילו לא כתבתי בעזרת השם. מבין? עכשיו, מה זה החוצפה הזאת? זאת אומרת, מי אמר לך? אם באמת, זאת אומרת, אנחנו מאמינים שהנשמה עולה למעלה, ושהקדוש ברוך הוא, בבוקר, אנחנו אומרים את זה במילים שלנו. הרי חז"ל, בנוסח של התפילה של הבוקר, מנסים לגרום לנו להפנים תודה כזאת. מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך. זאת אומרת, בחמלה רבה החזרת בי נשמתי, היית צריך לרחם עליי כדי להחזיר לי את הנשמה. כי אולי אני לא ראוי, כי אולי לא מגיע לי, כי אולי אחרי שהיא עלתה למעלה, אמרת, יש מישהו יותר טוב לתת לו את הנשמה הזאת. מיליון דברים, ובכל זאת בחמלה רבה החזרת את הנשמה. אבל התפיסה הטבעית, המתבקשת יותר, היא לא כזאת. זאת אומרת, אם באמת, אנחנו באמת הולכים לישון בלילה בתחושה, שוב, זה כל כך יפה, אבל אלה הכוונות של קריאת שמע, קריאת שמע למיטה, ושל מודה אני. להגיד השם, אני מפקיד, אבל באמת יש סיפורים כאלה על אדמו"רים, שכל ערב קריאת שמע למיטה היא וידוי. והוא חווה את זה שהוא מחזיר את הנשמה בידיעה ברורה שיש סיכוי סביר לפחות, שהוא לא יחזיר לי את זה, כמו אדם. אין הבדל גדול בין ללכת לישון בלילה, לפי התפיסה הזאת, לבין, לא יודע מה, לבין להסתער בקרב. שאתה אומר, ריבונו של עולם, הרי אני מוסר נפשי על קידוש שמך. אז אין הבדל, ההבדל הוא בתכלית, כן? שאתה הולך לישון, אתה סתם הולך לישון פה, אתה עושה את זה למען משהו, אבל מבחינת אני מדבר על החוויה של תלישות החיים, או החוויה של הנחת החיים שלי על קרן הצבי, אז זו אותה חוויה קיומית, אבל אנחנו לא חווים את זה, למה? כי הטבע מושך אותנו לעולם כמנהגו נוהג. אנחנו מזדקנים כולנו, התפיסות שלנו מזדקנות, הרגישות שלנו מזדקנת. לקום בבוא, לכתוב אס-אמס כזה לך, זה הזדקנות. זה להזדקן, להגיד, כאילו ככה היה אתמול, ככה היה שלשום, אז מן הסתם גם מחר בבוקר אני אקום. בסדר? עכשיו, אז קודם כל, השינוי הראשון, עוד לפני, האם זיהיתי בכל פעולת הקדוש ברוך הוא, שזה נושא בפני עצמו, זה תורת הרמזים, על תורה נ"ד, שאולי גם נלמד אותה, אבל קודם כל, התודעה הקיומית היומיומית שאומרת, הקדוש ברוך הוא, כאילו, כל רגע ורגע, הוא מזריק לי חיות, ואני כל שנייה, זה לא מקרי שהביטוי שרבי נחמן לקח פה, ויקרא אלוקים לאור יום, כן? שבכל יום צריך להעיר. רבי נחמן אומר, כל הזמן הקדוש ברוך הוא אומר יום, יום, לאור יום, ויהי אור, ויהי אור, ויהי אור. אם שנייה הקדוש ברוך הוא יפסיק ממאמרו זה, ועשרה מאמרות ברא הקדוש ברוך הוא את העולם, רבי נחמן מבין, לא בעבר, בהווה, כל הזמן. העשרה מאמרות האלה נאמרים, בשנייה שהוא יפסיק, אז יפסיק להעיר. עכשיו, זו תפיסה שעוד לפני הבנת הפשר של כל דבר, זו תפיסה קיומית של נוכחות, של פעילות אקטיבית, כן? זה, רבי נחמן רוצה להגיד, זה תפיסה שהיא כנגד הנחש. עוד מעט נראה, הוא יחזור לזה, כשהוא ידבר, זה בפסקה הבאה כבר, כשהוא ידבר על הצדקה ויחזור לפרנסה, נבין למה זה גם, התפיסה הזאת היא גם הדרך להיגאל, משון גאולה,
מהתסכול הנוראי של כללת האדם הראשון של העמל של החיים האלה. זאת אומרת, איך תודעה שהיא הפוכה ממצח נחש, תודעה של אמונה, גואלת אותי ומעניקה לי חירות בתוך כבלי החיים האלה, שאני כל הזמן מרגיש שאני צריך לרדוף אחרי הפרנסה וצריך לרדוף אחרי האוכל שלי וצריך... זה רבי נחמן תיאר את התסכול הזה. איך זה מתחבר לצדקה ואיך זה מתחבר... אבל זו התודעה, כן? זו התודעה שאותה צריך לפתח. זאת אומרת, לזכור עוד לפני האיתור והחיפוש של כל דבר, תודעת החיים. עכשיו, לגבי הסכנה, שכשקדוש ברוך הוא יותר מדי נוכח, זאת אומרת, כאילו יהיו דברים שיגידו לך, מה אתה מאשים את הקדוש ברוך הוא? יש טבע, יש בני אדם, יש אופי, יש בחירה, גם אדם בוחר. אז זה נכון, זה מחזיר אותנו תמיד קצת למושגים של הנהגת הייחוד והנהגת המשפט, שאנחנו תמיד איכשהו מגיעים לזה, אבל בהקשר של טבע ונס זה מאוד ברור שזה יהיה נוכח שם, שתי ההנהגות האלה, שתי התפיסות האלה. ובסופו של דבר, רבי נחמן, אני חושב, יחנך אותנו לתודעה כפולה. זאת אומרת, התודעה כפולה, זה בסופו של דבר, אם חס ושלום, סימסתי ב-SMS בתוך כדי נסיעה, וחס ושלום, חס וחלילה, בגלל זה הייתה לי תאונה. אז לבוא ולהגיד אחר כך, מעניין מה השם יתברך רוצה לומר לי בזה. זאת אומרת, כאילו, אולי הוא רוצה לומר לי שאני לא מספיק מקפיד על מצוות. אולי הוא רוצה לומר לי שבשבוע האחרון לא מספיק התפללתי בדבקות. לא! אתה סימסת, וכשמסמסים מתרכזים ב-SMS במקום בכביש, ובגלל זה הייתה לך תאונה. מה אתה מבלבל במוח? כאילו, מקסימום אתה רוצה להגיד מה הקדוש ברוך הוא רוצה לומר, הקדוש ברוך הוא רוצה לומר לי לא לסמס. אבל גם את זה לא צריך להגיד, כי כאילו גם את זה לא צריך, גם משרד התחבורה היה אומר לך אותו דבר, כאילו זה לא... עכשיו יש טבע, יש הנהגה, יש סיבתיות, כן? ובתורה י"ז רבי נחמן אומר, אני לא מתכחש לזה שיש טבע ושיש סיבתיות. אז נכון שכאילו צריך להיזהר אם אני אנסח את השאלה שלך יותר מאשר, כאילו האם אני אגיד שדעש זה גם גילוי אלוקי, שבאופן רחב יותר צריך להגיד שכנראה שכן. זאת אומרת, מה זה גילוי אלוקי? שזה חלק מהתוכנית האלוקית של הנהגת הייחוד. אבל ברמה הכי פשוטה רבי נחמן אומר, תחיה בתודעה כפולה, תקבל את הכללים של המציאות, של החוקיות, זה כללי המשחק של העולם הזה, אין מה לעשות. זאת אומרת, אם אתה לא תסמס, יש יותר סיכוי שלא תעשה תאונה. ואם אתה תסמס, זה מגביר את הסיכוי. למה? כי יש טבע, כי יש סיבתיות. אבל שזה לא יגרום לך לשכוח שבכל שנייה ושנייה, הקדוש ברוך הוא רואה, משגיח, מתערב, פועל. בסדר? זה גם מה שיעניק לך בסוף את השמחה. התפיסה הסיבתית היא מדכאת לעלה. היא באמת מדכאת, זה מה שאומר רבי נחמן. בעיניי זה אחת הנקודות המרכזיות של התורה, של שמחת יום טוב. זה מאוד מאוד מדכא, לחשוב שהכל סיבתי. לחשוב שהכל, כאילו, אין בזה שום... זה גם אין תקווה. אין תקווה, אמרתי לכם, נדמה לי, באחת הפעמים שלמדנו את זה, שיש תפיסה פסיכולוגית שאומרת שמכלול הפעולות שלי הם בסך הכל תוצאה של כל המאורות שעברתי אותם. תחשבו, זו תפיסה מדכאת, זאת אין תקווה, אין בחירה, אין התחדשות, אין הפתעה. משעמם. הטבע משעמם. במחשבה שבכל רגע, תחשבו מה זה, אם היינו חושבים שבכל רגע ורגע המציאות, הקרקע שתחת רגלינו יכולה להתערער, הספר הזה יכול להיעלם פתאום. אני יכול פתאום למות, חס ושלום, או להצמיח כנפיים. כאילו, אם נהיה פתוחים לאפשרויות, אם נהיה פתוחים להפתעות, זה חיים הרבה יותר תוססים, חיים, זורמים, כאילו, יש בזה המון... כמו שזה לא קורה. מה? כמו שזה לא קורה. עדיין זה לא קרה. אני אומר לך שזה לא יקרה בעוד דקה. קרה, בסדר, עד עכשיו לא קרה. תשמע, יש, אני תמיד אוהב להביא את ההוכחה הזאת, שהיא הוכחה, נדמה לי שהיא של יום, שהוא טען, אני אמרתי לכם, אני עכשיו, אני הולך לדפוק עכשיו עם העט על השולחן, בסדר? האם יישמע רעש או לא יישמע רעש? יישמע רעש, מה? אולי. אולי, למה אולי? אתה רואה? אז אתה כן מאמין שאפשר אולי שיצמחו כנפיים. יש פתיחה כזאת, שאדם קופץ מבניין, ואחרי 999, מ-1000 קומות, ואחרי 999 קומות, אז הוא אומר, תראו, עדיין לא קורה לי כלום. זהו, אז בכל מקרה, בכל מקרה, תיזהר עם בדיחות על קפיצות מבניינים, בסדר? זה לא, כאילו, אני רגיש לעניין הזה, לא, זה... אבל מה שאומר יום, הוא אומר, הוא לא היה, כאילו, בניגוד לתפיסה הרציונלית, כן, לתפיסה שיותר מבוססת על ניסיון, האימפריציסטית, הוא אומר, הסיבה שאנחנו חושבים שיהיה רעש זה בגלל שעד היום, כל הפעמים שהקשתי עם עת על השולחן,
היה רעש, אז אני אומר, אם זה היה עד היום, מן הסתם זה יהיה גם בפעם הבאה. אבל הוא אומר, בוא נחשוב אפילו במושגים סטטיסטיים, כן? כמה פעמים עד היום הקישו עם עת על השולחן? נגיד 100 מיליארד פעמים, נכון? עד אין סוף, כמה פעמים עוד יקישו? הרבה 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 יותר, נכון? 100 מיליארד, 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 מיליארד. זאת אומרת שבסך הכל עכשיו, סטטיסטית, מספר מאוד מועט של פעמים. רצוף, זה יקיש, אבל זה מעט מאוד פעמים. זה כמו שאני אבוא ואני אעשה עכשיו, אני אראה עכשיו חץ על איזה מקום, ובשלוש פעמים הראשונות זה יצליח. ואז אני אגיד, בוודאות אני גם אצליח בפעם הבאה. למה? כי הנה, הצלחתי שלוש פעמים, אבל אומרים לך, תנסה 10 פעמים, ואז תראה, ותראה שמתוך 10 פעמים הצלחת רק 3 פעמים. אז בסדר, קורה לפעמים במקרה שזה 3 פעמים רצוף. אז במקרה יצא שמיליארד הפעמים הראשונות מתוך האינסוף פעמים, זה שמיע רעש, אבל אף אחד לא אומר שזה יהיה בפעם הבאה. עכשיו, בסדר, זה נשמע קצת כאילו, נכון, כזה, אוי ברכוכם וזה, וגם זה בשונה מהתפיסה הרציונלית שמבקש לתת הסבר לוגי למה זה קורה, לא הסבר ניסיוני, אלא הסבר לוגי. אבל נעזוב את זה כרגע בצד, אבל אני רוצה להגיד, זה שזה מה שאמרת זה בדיוק תפיסה מזדקנת. זה בדיוק התפיסה המזדקנת, אתה צריך לבחון את עצמך ויד בזהירות, כן? זאת אומרת, לבוא ולהגיד, זה עד היום לא קרה, אז למה שזה יקרה? כמה פעמים בחיים אנחנו אומרים את האמירה הזאת? בסדר? לא על מיליון שנים, אלא אנחנו אומרים את האמירות האלה על חודש. הרב, עד היום לא הצלחתי להתחזק בתפילה, אז למה עכשיו זה יקרה? אני כבר שנה וחצי פה בישיבה ולא קרה לי עד היום, למה עכשיו שזה יקרה? כבר 15 שנה אני עושה תשובה באלול, וזה לא קורה כלום. אחרי חודש הכל חוזר, אותו דבר. אז למה שזה יקרה השנה? יקרה. אם לא תהיה מזדקן, אם תאמין שיש סיכוי, זה יקרה. וזה גורם שמחה, זה גורם תקווה. כן, עמיחי. טוב, אבל יש דברים, נגיד, אני רואה את הלואי. עכשיו, תזיז את ההגה ימין, אפשר לתת מימינה. מי אמר אחורה, תזיז שמאלה, תזיז שמאלה. יש דברים שאין מה לעשות, חייבים להיות כאילו... אתה צודק. אז קודם כל, זה הביקורת הראשית, שאמרתי כבר של רס"ג ושל הרמב״ם, כנגד תפיסת הקלם של דורם, שאמרה את אותו דבר, שאמרה בכל רגע ורגע זו בחירה אלוקית, האם לאתר או לא. אז היא אמרה, אז הם אמרו, אין טעם בכל ההשתדלות. כמו שאתה אומר, אני יכול לשבת באוטו, לעצום את העיניים, לנסוע לרמת הגולן, ולהגיד, סבבה, הקדוש ברוך הוא יחליט אם כן או לא. נכון? עכשיו, אי אפשר לחיות ככה וגם לא נכון לחיות ככה. רבי נחמן מודע לזה. תאמין, רבי נחמן מודע לזה. זאת אומרת, אני לא חושב שכשהוא עמד על הגג הוא נזהר. כן? זאת אומרת, הוא לא קפץ באוויר כמו שתיארת אביעד ואמר, לא יקרה כלום, כי אם היום עבדתי את השם, היום התפללתי בדבקות, ולכן השם ירצה שאני אשאר חי היום, אז אני יכול חופשי לקפוץ מאלף קומות, בסדר? אבל רבי נחמן אמר, וזה דבר שעוד נצטרך להעמיק בו, הוא אמר זה קצת משחק. צריך לשחק את המשחק, בסדר? אבל זה כמו כאילו, בוא נגיד, אולי זה דימוי קצת חריף, אבל זה כמו שיש במאי להצגה, ואנחנו משחקים בהצגה הזאת, והבמאי אומר, תשמע, עכשיו אתה פה, צריך להתרגש. כי היא סיפרה לך הרגע שאבא שלה נפטר. אז אתה, כשאתה מאזין לזה, הבמאי מביים אותי, את השחקן, ואומר, אתה צריך להתרגש. עכשיו, אתה מתרגש, אתה צריך להתרגש. למה אתה צריך להתרגש? כי זו ההצגה. אבל למה בעצם אתה מתרגש? כי הבמאי אמר לך. עכשיו, אבל בתוך ההצגה אתה מתרגש כי אבא שלה נפטר. בגלל זה אתה מתרגש. אבל בעצם, בזה... ראייה פנימית שלך, השחקן, אתה צריך לזכור שבעצם אתה מתרגש לא בגלל שכאילו, כי זה לא באמת, הבמאי אמר לך. עכשיו נכון שהקדוש ברוך הוא קבע חוקים שבהם בשביל לא ליפול צריך להיזהר. וכשאתה פונה ימינה אתה צריך לקחת את ההגה ימינה, נכון? והוא קבע את אלה החוקים ואתה צריך לשחק את המשחק הזה, אבל אתה צריך לזכור שזה ביום שלו באיזשהו מקום. זאת אומרת שזה נס. שהקדוש ברוך הוא מכריע כל רגע מחדש, שכשאתה מסובב את ההגה ימינה, אז תפנה ימינה. אבל זה החוקים, אבל הוא הכריע את זה, והוא מכריע את זה עכשיו, כי הוא מביים עכשיו את ההצגה הזאת. אני לא מבינה את זה כל רגע מחדש, כאילו. כי קודם כל צריך להגיד שהקדוש ברוך הוא כנראה בחר, ואולי זה בגלל הטבע האנושי, שהוא בחר שכן תהיה, זאת אומרת שתהיה איזה נורמליות בעולם. שהחוקים האלה, שהוא יתמיד, שהוא יעשה כל יום מחדש את זה.
זאת אומרת, בכל זאת אנחנו רוצים השם יתברך עקבי. נכון? זה היה קצת מבלגן מאוד. אם כל יום היינו צריכים לעשות הפוך. יום אחד בשביל להינצל היינו צריכים לעמוד על הגג בזהירות, ויום שני כדי להינצל היינו צריכים לקפוץ. אז מה היום? והקדוש ברוך הוא כל יום היה אומר לנו, חבר'ה, היום אין כוח משיכה. היום יש חלקית רק לאשכנזים. היום יש, נכון? כאילו, היה אפשר באופן תיאורטי לנהל ככה את החיים, והקדוש ברוך הוא יכול. עכשיו, מה שאומר רבי נחמן באופן מאוד עמוק, הוא אומר, תדעו לכם שזה מה שעושה הקדוש ברוך הוא. כל יום מחדש שהוא מחליט, היום יש כוח משיכה. רק כדי שנחיה בשפיות, אז הוא קובע שכל יום יש כוח משיכה, והוא לא אומר היום יש, היום אין, וגם הוא קובע שלכולנו יהיה כוח משיכה. בסדר? זאת אומרת, הוא שומר על עקביות, אבל זו בחירה שלא לשמור על העקביות הזאת. זו בחירה אקטיבית. אבל האדם הזה שם אותו מצב, במקום להניח שזה חוק קבוע של הטבע, הוא פשוט צריך להניח שכל יום הוא יבחר באותה. זה התודעה הכפולה של נכון, נכון, נכון. תשובה על תשובה. גם במקום שאתה רוצה להרוויח להישאר צעיר, אתה לכאורה אמור לזכור אותו דבר, הקדוש ברוך הוא יבחר באותה אופציה, אבל כנראה שבכל יום כן יחיה אותי. אבל זה נשים אותו לפתח, אז זה יגיע. נכון, בדיוק, בדיוק. עצם הידיעה, ובגלל זה זה הדין, עצם הידיעה שזו בחירה אלוקית, אקטיבית, מאפשרת שני דברים. א', היא יוצרת המון המון תחושות שאפשר להבין אותן. א', היא יוצרת תקווה. היא יוצרת תקווה נוכח טבע שאני רואה אותו גם שהוא עקבי, ואני רוצה נס. הבקשה לנס. זאת אומרת, אומר, כל יום הקדוש ברוך הוא בחר טבע, כאילו, כשעם ישראל עמדו על ים סוף וביקשו נס, נגיד לצורך העניין. מה נתן להם, וזה מה שאומר רבי נחמן, מה נתן להם את הכוח לבקש נס? או אצל רבי נחמן, מה נותן לאדם בכלל? את הכוח להתפלל ולבקש נס. האמונה שלמרות שיש טבע, טבע, טבע כל יום, הקדוש ברוך הוא בוחר בזה מחדש, ולכן הוא יכול לבחור מחר אחרת. אולי אם אני אתפלל יותר חזק ועוד יותר חזק ועוד יותר, וקוראים ניסים, גם רבי נחמן אומר, אני רואה את זה במציאות. קוראים ניסים, יש שינויי טבע, בכל מיני מובנים. אז קודם כל, הדבר הראשון שהיא נותנת, התפיסה הזאת שהקדוש ברוך הוא בוחר כל יום מחדש, אפילו שהוא עקבי בדרך כלל, היא נותנת אמונה, היא נותנת תקווה, זה דבר ראשון. הדבר השני, היא גם יוצרת קרבה, נוכחות. זאת אומרת, היא יוצרת תחושה שהקדוש ברוך הוא כל הזמן נמצא פה. הדבר השלישי, היא גם יוצרת הכרת תודה. זה המודה אני, זאת אומרת, אם זה טבע, לא צריך להגיד כל בוקר מודה אני לפניך. אבל הידיעה שזו בחירה אלוקית להחזיר בי כל יום את הנשמה, למרות שזה קרה כבר 42 שנה, כל יום, הידיעה הזאת היא ידיעה שהיא מאפשרת לי, באמת, אם אני מצליח לחיות אותה, באמת להכיר תודה. בסדר? אז גם פה זו שאלה מאוד חדה, הנקודה הזאת. זאת אומרת, למה זו נקודה מאוד חדה? כי תבוא ותגיד, אם אתה באמת חושב, אם אתה אומר, אי אפשר גם להודיע ליאיר שיש היום בבוקר שיעור, וגם להגיד בבוקר מודה אני. זה שני דברים סותרים. להגיד יש היום בבוקר, לשלוח לו אס-אמס, תגיד יש היום בבוקר שיעור, זה לחשוב שעולם כמנהגו נוהג. כן? זאת אומרת, זה תחשבו מה זה, באמת חס וחלילה, חס ושלום, הקדוש ברוך הוא לא היה מחיה אותי בבוקר. וזה לא נעים, כאילו אולי חלקכם רציתם לקום במיוחד לשיעור הזה, קמתם במיוחד לשיעור הזה, בסוף הייתם מגיעים לפה והם אומרים לכם לא, רב איתמר מת. זה לא נעים כלפיכם, נכון? זאת אומרת, כאילו, באתם במיוחד, וזה, אז לפחות המינימום הייתי צריך לכתוב ליאיר, תשמע יאיר, במקרה שהקדוש ברוך הוא יחזיר את נשמתי מחר בבוקר, יש שיעור שכל אחד יכריע אם הוא רוצה לקחת את הסיכון או לא. בסדר? כאילו, זה היה הניסוח המדויק של ה-SMS. בסדר? עכשיו, אנחנו לא נחיים ככה. אנחנו קובעים דברים לטווח של שנים, כאילו, פגישות וזה, זאת אומרת, אני חושב שזה בסדר, אני חושב שרבי נחמן היה אומר, זו כפירה. לקבוע פגישה לעוד חודש זו כפירה. כי כאילו, מי ימת, כמה בקרים אתה צריך להניח שהקדוש ברוך הוא יאיר אותך עד שתגיע לנקודה הזאת. זו כפירה. רבי נחמן לא אומר, זו כפירה. הוא אומר, כי אנחנו מתנהלים בחיי הטבע, אנחנו בונים, אנחנו עושים תהליכים וכו'. ואם זאת צריך לשאת גם את התודעה השנייה, בסדר? את התודעה של הנס, כן? כאילו, איך שאני הבנתי את כל מה שאמרנו בעשר דקות האחרונות, זה שבעצם, כאילו, זה שאלת בחירה וידיעה, כאילו, בפיון אחר, יענו, כשאני נכנס לתנת דרכים, האם אני נכנס לתנת דרכים בגלל שהייתה לי בחירה חופשית, אני נכנסתי, או שלא, כל דבר זה מאלוהים, ואלוהים רצה שאני נכנס לתנת דרכים, וזה בעצם שתי מישורים שונים. כאילו, אני לא בטוח שדווקא רב נחמן אומר את זה, אבל כל החיים שלנו זה בשני מישורים שונים. אנחנו באמת מאמינים שיש שם בחירה חופשית בכל דבר, ואנחנו באמת מאמינים שאלוהים מאחורי כל דבר. עכשיו, מבחינה פילוסופית באמת לא יכול להסתדר.
כן. אבל כאילו באמת לא מתחיל לענות על זה. קודם כל אני מסכים, אני מסכים שזה מאוד מאוד נושק, זה עוד השלכה של שאלת הגזרה והבחירה, יותר מאשר הידיעה, אתה יודע שהשאלה הזאת מתפצלת לשניים, יש ידיעה ובחירה ויש גזרה ובחירה. לא, כרגע נרחיב בזה עכשיו כי אנחנו צריכים לסיים, אבל זה באמת יותר קרוב לשאלת הגזרה והבחירה, זאת אומרת ההתערבות האלוקית והבחירה החופשית, הרצון החופשי, כן? אבל כאן אני רוצה להגיד שרבי נחמן מדבר קצת אחרת, זאת אומרת, שוב, זה נושק, זה נוגע באותה השאלה, אבל אנחנו מדבר על הטבע מול הבחירה, זאת אומרת, לא, מול הנס, מול הרצון האלוקי, בסדר? זאת אומרת, לא מדבר רק על הבחירה, הוא מדבר על הטבעיות, זאת אומרת, זה שיש טבע, שיש עולם כמנהגו נוהג, שיש טבע, שהמציאות מתקיימת, שהעת הזה מתקיים פה, והוא קיים פה, זהו, נקודה, הוא קיים פה. לבין המחשבה שעכשיו הקדוש ברוך הוא מחיה אותו בכל רגע מחדש. אתה מבין? זאת אומרת, זה קשור לאותה שאלה, כי ממילא, בעולם של טבע, הבחירה מתעצמת, אבל לא בהכרח. כי גם יכול להיות טבע דטרמיניסטי, שבא ואומר, אין, הכל גזור, הכל... נכון? אז זה לא בהכרח מדויק לשאלת הגזרה והבחירה, אבל לכן... אני חושב ששאלנו אותם, כאילו, אפשר לעשות דיין את התשובה, כאילו. שזה גם וגם. ושני מישורים שגם אנחנו נפגוש אותם. נכון. אנחנו באיזה אמונה ששני. נכון. אז זה המשפט שרבי נחמן אומר בתורה י"ז, כן? אני רק אקריא לכם את המשפט הזה. מה? לא זוכר, נראה לי בתניאנה. נסתכל. בכמה? לא, נראה לי בתניאנה. רגע, אני אגיד לכם. לא. לא, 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 לא. כן, זה בתניאנה. בתניאנה אומר, משפט אחד, ממש בסוף פסקה, אולי נלמד אותה אחר כך, את י' ז', כי שוב, תשימו לב לכותרת, ובזה באמת אנחנו שאני אסיימים, יש לי פגישה עם מילה, אנחנו נסיימים וגם אתם צריכים ללכת ללמוד. הכותרת של י' ז' זה צריך להיזהר מאוד להיות שמח וטוב לב בשבת. אולי נלמד אחר כך את התורה הזאת שנסיים, כן? זאת אומרת, עוד פעם, השמחה היא חשובה, כן? ובסוף הוא מדבר על הטבע ואומר, הוא אומר בסוף, בשורות האחרונות של י' ז' תניאנה, ובאמת אין אנו יכולים להבין מהו טבע והשגחה. כי באמת גם הטבע היא השגחתו יתברך, וזה אי אפשר לאדם להבין שני דברים כאחד. דהיינו הטבע שבאמת היא השגחתו יתברך. זאת אומרת, הוא נשאר עם הקונפליקט הזה, הוא לא מבין אותו, כן? אבל הוא אומר, זה גם וגם. טוב, בוקר טוב. אז דיברנו על המדרש שבני ישראל ב-40 שנה חיו בספק הזה, שבאמת לא ידעו אם הם יקומו בבוקר או לא.